הביא היה בשבילנו, עדיין בשבילנו, כמו קרן של אור, כמו הבזק של אור. ההבנה הזאת שבעצם מדובר בילד רגיל לכל דבר, שמתמודד עם אתגר מסוים, יש אנשים עם משקפיים, יש אנשים ש... משקפי שמיעה היינו קוראים לזה, ההבנה הזאת שלא צריך את המעון יום השיקומי ואת כל המוגבלות הזאת, אלא פשוט ילד רגיל שצריך את התמיכה שלו, צריך את ההתמודדות שלו, זה היה בשבילנו פשוט אור, וזה מה שאיבי עושים, נותנים את כל מה שהוא צריך כדי להשאיר אותו ילד רגיל בקהילה שמתמודד עם האתגר של השמיעה. ישראל שלנו היום בן 3, מגיל שנה עם 2 שתלים. לפני שהגענו ל-AV ביררנו הרבה, אנחנו שמענו ככה באופן גורף מכל ההורים ב-AV שהם מאוד מאוד נהנים, מרוצים, מחוברים למקום. ברוך השם, גם היום ישראל שלנו ילד בן 3, מדבר כמו כל ילד אחר בגילו. אני רוצה לומר שהקליניות עובדות בצורה מדהימה, בצורה עקבית, יסודית. באמת שאנחנו מאוד מאוד מרוצים, ותודה, תודה רבה.